הולך מחפש איזה מישהי להכיר, ואומר, אם היא תרצה אותי, אז הוא בדרך כלל, ואז הוא בדרך כלל, כשמישהו עושה את זה, הוא בדרך כלל מתחפש להפך שלו. הוא הופך את התמונה לעני, ומרות, ולעבודה, והומלס, וזה. ואז הוא אומר, אם מישהי תרצה אותי בגלל האופי שלי, אז היא תקבל גם את הכסף. אם לא, היא לא מגיעה לקבל את הכסף. מאיזה סיבה? מה, תהיה אותי בשביל הכסף? לא, אם מותר בטיח שאני, אז היא תקבל את הבונוס. זה גם אתה עכשיו. אז מה המצויות אומרת? המצויות, בוא נראה אם הוא באמת, האם הגלגיר הזה, האם הוא באמת אוהב אותי? הוא באמת רוצה להבין אותי, או שהוא רק מנסה להשתמש בי לאיזה משהו, לנצל אותי לכבוד שלו, לאינטרס שלו, לא יודע מה. עכשיו, מחויב המציאות, מחויב, שמה שאתה עושה זה יהיה למען האינטרס שלך, זה מחויב. המציאות לא נגד זה שיש לך אינטרס. המציאות שואלת את עצמה, אבל מה האינטרס שלו? האם האינטרס שלו הוא להבין אותי, או להשיג משהו באמצעות זה שהוא מבין אותי? זה שיש לך אינטרס, זה בסדר, חייב שיהיה לך אינטרס. איך תרצה משהו בלי אינטרס? לרצות זה אינטרס. השאלה מה האינטרס? האם אתה באמת כל כך רוצה להיות באחדות עם המציאות, אתה כל כך רוצה את ההבנה, או שאתה בכלל רוצה את זה למשהו אחר? עכשיו, אז המציאות אומרת, אוקיי, איך נבדוק? איך נבדוק מה הוא באמת רוצה? כי אם הוא רוצה את הפנימי, אז הוא יקבל אותו וגם את הבונוסים. אבל אם הוא לא רוצה את הפנימי, הוא רוצה משהו אחר, בסדר, שימשיך לחפש. לא חייבים לו כלום. עכשיו, מה זה אומר? אז מה המציאות עושה? אז המציאות אומרת, אוקיי, היא נותנת לך קצת טעימות, נותנת לך טעימות, ואז היא אומרת, אוקיי, עכשיו בוא ניקח לך את זה. כמו ילד קטן, שמרים לו סוכריה, אומרים לו, תטעם, אתה רוצה את זה? ועכשיו בוא ניקח לך, אז עכשיו צריך להתחיל לרוץ. התחיל להזיע. עכשיו, מה המציאות עושה? עכשיו המציאות מתחילה להביא לך קשיים. כי אתה פתאום לא מבין, ולא זה, ולא שם, ופתאום קשה לך, ואתה אני בכלל רחוק, ואני קרוב, וסיפורים. ופה יש סוג של מבחן. המבחן אומר, מה באמת רצית? אם מלכתחילה הרצון שלך הוא להבין, אז מה נשתנה? מה זה משנה? אם הבנתי עד היום או לא הבנתי, אני עד רוצה להבין, זה הרצון שלי, אז אני ממשיך לנסות. אם בן אדם רוצה להינצל, אז הוא ילחם עד המוות. אם בן אדם נגיד, האש שורפת אותו, והוא לא רוצה לשרף אש, מישהו נגיד רודף אחריו עם אש, דוגמה, והוא לא רוצה לשרף, הוא יברח. עד שהוא ימות, כי הוא לא רוצה להישרף מהאש, בשום פנים באופן. אבל, עכשיו, אם באמת הרצון האמיתי הוא, תתבונן בזה, כי זה סוג של מבחן יותר פנימי. זה לאו דווקא מבחן, יותר סוג של תהליך של התבוננות שלך מול עצמך. כי כשהרצון הוא רצון נקי להבין, זאת אומרת, אני רוצה להבין את המציאות, נגיד שזה הרצון, אז במילה זה לא משנה לך כלום מסביב. כי מה יכול למנוע אותך? זאת אומרת, גם אם אתה אומר, אני כבר 20 שנה מנסה להבין ולא מצליח, דוגמה. אז מה? אתה רוצה להבין? אוקיי, אתה מכיר דרך יותר טובה? מה? יש דרך יותר טובה להבין? לא, אז תמשיך. אם יש דרך יותר טובה, הלך בדרך יותר טובה כדי להבין. אבל אם המטרה היא להבין, ואין דרך אחרת יותר טובה, חוץ מלימוד או התבוננות, אז תמשיך להתבונן. עכשיו יבוא בן אדם מתחכם ויגיד, לא, אני רוצה להבין, אבל אולי אני אבין יותר טוב כשאני לא אתבונן. אבל אתה באמת חושב שזאת האמת? עכשיו, אם מלכתחילה האינטרס של הבן אדם היה שהוא רוצה להבין בשביל תאוות העולם הזה או תאוות העולם הבא. יש את הנושא הזה, תאוות העולם הזה, שבן אדם רוצה תאוות העולם הזה, הוא אומר, אני רוצה כסף, רוצה זה, זה נקרא תאוות העולם הזה. יש בן אדם שאין לו תאוות עולם הזה, אבל לא, אני רוחני, אני לא רוצה כסף, אני לא רוצה כבוד, אני רוצה תאוות העולם הבא. אני רוצה אהבה רוחנית, אני רוצה רוח הקודש, אני רוצה כוחות הטבעיים, אני רוצה את כל הבונוסים שאתה מקבל כשאתה הופך להיות אלוהים. זה מה שאני רוצה. ואני רוצה לדעת לשלוט, ושיכול לקחו מחשבות, ויכול להפעיל דברים, זה מה שאני רוצה. אז גם, אז זה, כאילו זה יותר טוב מהוא שרודף אחרי 100 שקל, אבל זה גם נקרא תאוות, ושניהם לא באמת לשם שמיים.
אבל יש את ההוא שמחפש את האמת, שאומר, אני לא רוצה שום טענה, אני רוצה באמת להבין את האמת. רוצה לדעת מה האמת. רוצה לדעת שכשאני מדבר, לדעת שזה אמיתי. זה התאווה שלי. התאווה שלי היא האמת. להיות אמיתי. עם עצמך. עכשיו, בן אדם כזה, שום דבר לא יכול לשבור אותו. למה? כי המטרה לא השתנתה. אתה מבין את זה? אבל אין בדיקה של העצמית של הבן אדם או של הישוב ביחס למטרה שיצאים בעצמו? לא. אם אתה לא היה הבן אדם נגיד? אין בדיקה. אין בדיקה. יש בדיקה אחרת. יש בדיקה איך אני יכול להשיג עוד. אין בדיקה כמה התקרבתי. אם אני רוצה להבין באמת. אני רוצה לחדד את השאלה. אם נגיד רוצה להבין באמת. להבין סופית, לא להבין באופן יחסי נגיד. אז אם הוא כל החיים שלו עבד על זה, הוא הגיע, מה הוא התבאסי אותו? מה זאת אומרת מה הוא התבאסי אותו? למה יש משהו אחר? למה צריך להועיל? מה זאת אומרת מה הועיל? למה עשייתו הייתה בשביל להועיל במשהו אחר? אם בן אדם רצה, אם בן אדם נגיד רוצה, הוא רעב, הוא צמא במדבר, הוא מחפש מים, הוא לא רוצה מים, אז מה הועיל בעשייתו? לא הועיל, נכון? אבל מצד שני, בסדר, אז מה הוא היה אמור לעשות? לחכות למות? כאילו, מה זאת אומרת מה הועיל? מה זאת אומרת מה הועיל? מה זה מה הועיל? אתה רצית להגיע לשם? אז התחלת ללכת לשם? בסדר, אם לא הגעת בסוף, מה זאת? אז לא הגעת. מה זה מה הועיל? למה יש עוד תועלות אחרות? מה זה מה הועיל? זה שווה לכמו כושר הדברים. אבל מה זאת אומרת מה הועיל? ולכן מה? ולכן הוא לא צריך לעשות את זה? מה זאת אומרת מה הועיל? בנהגר. אין עניין מיוחד שעשה את זה. אם יצא לעצמו נגיד להבין, בדוגמה הזאת. אתה יודע מה הועיל? הוא לא הבין, אז... אתה יודע מה הועיל? לא עשה, אז במקום זה היה חופר משהו אחר. מה הועיל? שכשהוא עשה את המאמץ, הוא נהנה. מהתקווה שהייתה לו שהוא ישיג את מה שהוא רוצה. וזה הועיל. הוא הועיל, אם בן אדם נגיד, יש לו ילד חולה. הוא מנסה להציל את החיים של הילד שלו, והילד שלו בסוף מת. מה הועיל? הועיל, כי תוך כדי שניסה להציל את הילד שלו, הוא חווה חוויה רוחנית של ניסיתי והתאמצתי והתמדתי. כשאתה אוהב משהו, אתה לא מתעסק עם הקשקושים האלה, מה הועיל ולא הועיל. אם באמת אוהבים משהו, כשבאמת אוהבים משהו, שום דבר אתה לא רואה, רק מטרה אחת, אתה מתקדם אליה. ואין בלתו. אלא אם כן, יש רק עוד אפשרות אחת. שאתה אומר, אני לא מעניין אותי יותר המטרה הזאת, ואני לא מתקדם אליה בכלל יותר. דוגמה, נגיד שיש לך מטרה, להרגיש טוב, תניח. נניח, אתה צריך להגיד לעצמך, כי מה אני עושה כדי להרגיש טוב, רק טוב, דוגמה. ורק זה מה שמעניין אותך, לא מעניין אותך כלום, לא אכפת לך שום דבר, לא, אני רוצה לדעת איך אני מרגיש טוב, איך אני רוצה את המציאות, דברים כאלה. אם אתה אומר, טוב, אני בכל מקרה פה לא אצליח לרצות את המציאות ב-100%. אוקיי, אז אתה יותר לא מחפש איך לרצות את המציאות. כי אם אחד את ה-100% לא מעניין אותך, זה כמו ששאלת אותי קודם, אם ה-100% לא מעניין אותך, אז מה אכפת לך ביחסים? אם בן אדם באמת בלב שלם, אומר, אני לא רוצה להיות מאושר ב-100%, זאת אומרת שהוא בעצם בלב שלם אומר שהוא מוכן לסבול קצת. ואם הוא מוכן לסבול קצת בלב שלם, אז הוא כבר עכשיו יכול להיות מאושר ב-100%. אם בן אדם באמת בלב שלם אומר, אני בלב שלם בטוח ב-100% שאני אף פעם לא אבין את עצמי, לכן אני מפסיק לחפש, זה כאילו הוא מצא את עצמו, זה אותו דבר. אבל הוא מפסיק לחפש לגמרי. עכשיו, החיפוש מתבטא בהרבה דברים קטנים. איפה פה הבעיה? הבעיה היא בשקר. הבעיה היא שהבן אדם ממשיך לחפש, אבל
הוא אומר, לא, עזוב, אני לא אמצא את זה, אז הוא מחפש יותר לאט. זה הבעיה. אם בן אדם אומר, תראה, אני לא מחפש יותר בכלל, לא מחפש משמעות, לא מחפש תכלית, לא מחפש מטרה, לא מחפש כלום. שום דבר, לא אכפת לי כלום. מבחינתי, גם אם אני אסבול את הסבל הכי גדול, אני לא שואל למה זה. מה אכפת לך למה זה? מה זה לך למה זה? למה זה? בשביל להבין למה זה, אתה צריך להבין את התכלית של החיים. אם אדם אומר, אני, גם אם אני שובל את הסבל הכי גדול, לא שואל למה זה. שום דבר, לא שואל למה זה, לא טוב, לא רע, לא כלום, לא שואל כלום, שום שאלה. שום דבר, לא שואל שאלה פנימית, לא שואל כלום, לא מחפש משמעות. אם אני רואה תוכן בטלוויזיה משעממת, לא אכפת לי להעביר, לא, שמה להעביר ערוץ? מה זה משנה, אתה מחפש משמעות? אם אתה מחפש משמעות, אז אתה יכול להעביר את כל התחנות, כבר לחפש משמעות יותר פנימית. עכשיו, אם אדם לא מחפש בכלל, גם אם סבבה. אבל מה קורה אצל הבן אדם בדרך כלל, שהוא לא באמת הפסיק לחפש. הוא ממשיך לחפש, רק בקצב יותר איתי, ועכשיו הוא... הוא משקר כמו כולם, בקיצור. הוא לא באמת, תראה, יש פה מנגנון, משהו שרוצה להגיע לזה. עכשיו, אני אומר לך, ש... רבי נחמן אמר פעם, זה מעלה גדולה כשעדיין יש לאדם יצר הרע. מה זה מעלה גדולה? יש יתרון גדול של בן אדם שיצר רע. למה? כי כשיש לו יצר רע, הוא יכול לעבוד את השם בהתלהבות. כשאין לך יצר רע, אתה כבר לא יכול לעבוד את הבורא בהתלהבות. אתה כאילו... כבר זה ברור לך, אין פה מה, אין לך מה להתלהב. עכשיו, מה שאני אומר, שהחוויה של ההתמדה, של ההתמכרות, היא חוויה בפני עצמה. זאת אומרת, החוויה שבן אדם אומר, אני לא מעניין אותי כלום, זאת המטרה שלי, והיא מספיק נעלה, שאני מוכן למענה לבזבז, לבזבז את כל חיי, זה כשעצמו זה חוויה. אנשים לפעמים מחפשים סמים או משהו, מה טוב בזה? כי אתה כאילו מתמכר למשהו, שהוא עושה לך כל כך טוב, שאתה מוכן למות בשבילו. אתה כאילו עד שאתה לא נופל, אתה ממשיך לחפש את הסמים. אתה מבין מה אני מתכוון? כן, כן. עכשיו, אני אומר שאם בן אדם מציב לעצמו מטרה, ושהוא מקדיש את כל כולו למטרה הזאת לצורך העניין, גם אם הוא לא משיג אותה, החוויה להשיג אותה, קודם כל הוא ישיג אותה. אם הוא ירצה הוא ישיג אותה. אבל עצם החוויה שאתה מציב מטרה, שאתה אומר, אם מצאתי משהו שאני מוכן לבזבז את חיי למענו, גם אם אני לא אשיג אותו, אני מוכן להתאמץ למענו, זה כשעצמו זה סוג של זה נותן לך את הגמול. כי אתה חווה דבקות עם המטרה. אתה מבין מה אני אומר? אבל אני לא יודע, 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 אני להצמד אליה, ולא לשאול שאלות יותר. שום שאלות. מתוך כל המטרות האפשריות, איזה מטרה נראית לך הכי ראויה? אתה מבין מה אני אומר? אין בעיה, אתה יכול לקחת כל מטרה ולהגיד, אוקיי, זאת המטרה שלי בחיים, זה מה שאני רוצה, לא אמרתי יותר כלום. גם אני לא אשיג את זה. עכשיו, באמת, גם אם לא תשיג את זה, אתה תמשיך להתאמץ. תראה, בתכלית הסופית, אתה מגיע למצב שאתה מתאמץ גם אם לא תשיג את זה. כי עצם הפעולה היא המטרה, זה לא קשור בכלל לתכלית הסופית, לא קשור לשום מטרה נוספת. בסוף, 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 אחרי שהבנת,
אתה כבר עושה פעולה גם אם לא תשיג את המטרה, אתה אפילו רוצה לא להשיג את המטרה. רגע, מה כרגע לב העניין? בחלק הקטן הזה. עלב העניין. תסתכל, תראה. אתה, לפני כן דיברת איתי על משהו. כן. עכשיו אני, אם תשים לב, יש פה שכל בדבר. אני בעיקרון, כשהיינו שם, ניסיתי להסביר לך איך בן אדם יכול לראות שהוא מתקדם. פה לעומת זאת, אמרתי בוא נעשה הפוך. בוא נניח שאתה לא מתקדם, למה תמשיך גם אם אתה לא מתקדם? מה בן אדם אומר? איך אני יודע אם אני מתקדם או לא? יש שתי תשובות אפשר לתת לו. אחד, בוא נראה לך איך אתה מתקדם. שתיים, בוא נסביר לך למה גם אם אתה לא מתקדם אתה צריך להמשיך ללכת. אתה מבין את ההבדל? כן. תשובה אחת, למה אתה חושב שאתה לא מתקדם? הנה, 1, 2, 3, 4, הנה התקדמות. אבל התשובה היותר פנימית, אתה אוהב אותו, את המטרה הזאת, תתקדם עד המוות שלך. לא אכפת לך שום דבר בעולם. גם אם תמות, תוך כדי הליכה תמשיך ללכת. לא אכפת לך מה יקרה בדרך בכלל. מהאהבה של הדבר. תראה עוד פעם, אני יכול להראות לך את הצד השני של המטבע. את הצד של המתקדם, ומתקדם פה, מתקדם שם. אפשר לראות מלא מתקדם. יש בדרך המון בונוסים, המון מתנות שבן אדם מקבל. המון. בדרך למעלה, יש המון דברים שאתה מקבל. אתה מקבל זה, ומקבל זה, מקבל זה, מקבל זה המון. אבל אם אתה רוצה את את האמת האמיתית, בסופו של דבר זה סוג של אהבה מסוימת. סוג של תשוקה. או סוג של שנאה. אתה יכול להגיד, זה סוג של שנאה לקיים. אתה כל כך שונא את הקיים, שאתה אומר, לא אכפת לי שום דבר, אין לי פה מה לחפש. גם אם, כאילו, זה כמו נגיד שאני אומר למישהו, נגיד שמישהו בורח מהכלא, ורודפים אחריו, הוא נופל. אז הוא בא לזמן, אני אחזור לכלא? לכלא אני בכל מקרה לא לחזור, אין לי מה לחזור. לשם אני לא חוזר, מקסימום אני אמות בדרך, לפה אני לא חוזר, אין לי מה לחפש פה. יכול להיות בן אדם שהוא בורח כי הוא רוצה את החופש. והוא אומר, אני למען החופש, אני מוכן למות. אפשר להגיד שזה מתוך אהבת החופש. אפשר להגיד, זה לא מתוך אהבת החופש, זה מתוך שנאת השעבוד. כי יש מצבים שבן אדם אומר, לפה, אין לי מה לחפש. יש משפט שאומר, כל הנהנה מדברי תורה, מה המשך? כל הנהנה מדברי תורה, נוטלים חיה מן העולם. נכון? כן, נוטל חיה מן העולם. משהו כזה. מה רבי נחמן הסביר? מה פשט אומר? אם אתה נהנה מהלימוד, אז אתה כאילו לא טוב, בקיצור. אבל נכון אמר, הנהנה מדברי תורה נותנים חיים מן העולם. הוא אמר, מי שנהנה מדברי תורה, מי שפעם אחת זכה ליהנות מהלימוד תורה שלו, נותן חיים מן העולם. יותר לא יכול להיות שמשהו גשמי יעניין אותו. אם פעם אחת נהנית אם פעם אחת טעמת את החופש, לא יכול להיות שתהנה יותר להמשיך לעבוד בכלא בעבודת שירות. זה כמו בן אדם נגיד נמצא באיזה כלא, אז לוקחים אותו, משחררים אותו, הופכים אותו למלך, זה הכי חופש. אז אומרים לו, עכשיו בוא תחזור לכלא. עכשיו הוא לא יכול לדעות בכלא, אין לו אפשרות. הוא אומר, זה אני כבר לא יכול לדעות, אני כבר ראיתי את ה... כבר טעמתי את היין ההונגרי. עכשיו מה אני בא להגיד? הוא אומר, מי שנהנה מדברי תורה, נותן חז מן העולם. אם פעם אחת אתה תזכה, אולי זכית באופן יחסי, פעם אחת אתה תזכה לטעום את הטעם של ההנאה שאתה מקבל, כשאתה מבין משהו חדש, או איזו התעוררות כזאת רוחנית, אתה אומר, אין לי מה לחפש, לא משנה לי, פה אין לי מה לחפש. זה מה שאני מחפש, את זה. כל השאר מה זה ייתן לי? מה אני אעשה עם זה? יש בסיפור על הבעל תפילה, קראת את הסיפור? מתישהו? אז לא קראת כנראה. אוקיי, יש את הסיפור על הבעל תפילה, שהוא מספר שהייתה מדינה של ממון, שהם מאוד רצו כסף.
ומה שהוא אומר, שהבעל תפילה הוליך אותם באיזה הר, היה להם לרצו כסף, אז היה אחד שיהיה מלם, זה היה גיבור. אז הבעל תפילה הוליך אותם באיזה הר, ובהר היה שם לחם מיוחד, מאכלים מיוחדים, שכשהם הריחו את הריח של המאכלים, עוד לא אכלו את המאכלים, רק הריחו את הריח של המאכלים, היה ריח כל כך טוב, שהם לא רצו ישר את כל הכסף שלנו זרקו, כאילו לא יודע אתם כלום, זהו, זה הבנו, הבנו, זה מה שאנחנו מחפשים, זה הדבר. עכשיו, זה סוג של חסד שקורה לך, שאתה מבין מה אתה מחפש. אבל גם כדי להגיע לחסד הזה אתה צריך לעבוד. אני לדוגמה, חייתי את החיים שלי כרגיל, הבנתי יותר, הבנתי פחות, עוד הבנה, פחות הבנה, כל מיני קשקושים עניינים. אבל היה הרבה אחד שהבנתי הבנה מסוימת שהיא עשתה לי חוויה כל כך טובה, טובה באופן כאילו טוטלי כזה, לא טוטלי, חוויה מאוד חזקה, שאחרי שחוויתי את החוויה הזאת, אמרתי, אוקיי, זה מה שאני מחפש, את החוויה הזאת. ואני מחפש את החוויה הזאת. איך אני יכול למצוא אותה? אמרתי, רגע, איך חוויתי אותה? פתאום הבנתי משהו חדש. יכול להיות שאם אני אבין משהו חדש, אני פתאום אחווה חוויה חדשה, כזאת. אבל היה לי ברור שזה מה שאני מחפש. אולי כבר ברור מה אני מחפש. אמרתי, זה מחפש חוויה כזאת, זה מה שאני רוצה לחפש. אחר כך כבר לא אכפת לי מאיזה חוויה. אמרתי, אני רוצה לדעת מה האמת וכו' וכו'. זה כבר סיפורים אחרים. מה שאני בא להגיד, שאפשר להגיד, תמשיך להתקדם בדרך, מרוב שאתה אוהב את הנוף. זאת אומרת, תמשיך, כי אתה רוצה להסתכל לשם. כמו סוג של אשליה כזאת, נגיד חסידי לובביץ', מבחינתם הרבי שלהם חי, חלק, חב"ד. למה? כי זה עושה להם טוב לחשוב שהוא חי, זה הסיפור. אבל אם הוא מת, קברו אותו, לא, הוא חי, הכל חי. הוא חי והכל בסדר. לכאורה, אתה יכול להגיד זה סוג של הכחשה. ומצד שני, אתה יכול להגיד זה סוג של אהבה גדולה. כמה הם אוהבים את הרב שלהם. שלמרות שהוא מת וקברו אותו, לא, הוא חי. הוא יושב פה, אנחנו רק לא רואים אותו. זה יפה. מצד שני, אתה יכול להגיד, זה בגלל סידה, הם כל כך סודים את החיים שלהם בלעדיו, שבאורים, בוא נגיד שהוא חי למרות שהוא מת. מה אתה מבין? אני מנסה לדבר איתך על השכל שיש בדבר, למה להמשיך להתקדם, גם, לא, למה להמשיך לצעוד לכיוון מסוים, גם אם אתה לא רואה תועלת. עוד פעם, אפשר להגיד לך, להראות לך את הרשימה של התועלת. תבין את הכוונה שלי. אפשר להביא לך, הנה, יש תועלת כזאת ותועלת כזאת ושינוי כזה וחשיבה כזאת. אפשר להבין. אבל זה יהיה חלש. למה זה יהיה חלש? זה גם יחזק, אבל זה גם יהיה חלש. רגע, ואם זה לא עוזר לי, ואם... יש כמה היבטים. היבט שלי אומר, תקשיב, גם אם אין תועלת, אין כלום, שום דבר, אתה ממשיך קדימה, בלי תועלת. אל טיפוש קנצה ובלעה. אין מטרה, כאילו, אין מטרה. לא, יש מטרה, לא, יש מטרה, לא אמרתי שאין מטרה. יש מטרה, נגיד בן אדם אומר, אני רוצה להבין את עצמי, רוצה להבין את עצמי. מטרה שלי זה להבין את עצמי. ואני ממשיך לעשות את המקסימום שאני חושב שאני יכול לעשות כדי להבין את עצמי, גם אם אני אבין את עצמי, גם אם אני לא אבין את עצמי, עד שאני אמות, לא אכפת לי מה יקרה בדרך. יש מטרה, למה אני רוצה להבין את עצמי. אני כל כך אוהב את הרעיון של להבין את עצמי, שלצורך העניין, אני תמיד יקום בבוקר, אוקיי, מה המקסימום שאני יכול לעשות כדי להבין את עצמי? איזה שאלה, איזה דבר? אתה כן יכול לשנות את הפעולות שלך, אבל רק לכיוון של מה אני יכול לעשות כדי להבין את עצמי.
אם אני לא מבין את עצמי, אם אני רואה שאני כבר 20 שנה מזל לי את עצמי לא מצליח, אז מה? אתה לא רוצה להבין את עצמך, נכון? אז תמשיך להתקדם. לא בלי מטרה, יש מטרה. אתה ממשיך להתקדם, למרות שאתה לא משיג אותה, אבל יש מטרה ברורה. אבל זה בכל מקרה יש את זה. בכל מקרה בן אדם יש לו מטרות מסוימות. זה בכל מקרה... לא הכרתי לך. אני אומר, זה בכל מקרה זה קיים. שבן אדם יש לו מטרות, הוא עובד על דרם, כן משיג, לא משיג. זה כבר יש... בכל מקרה זה יש את זה. בכל צורת חיים יש את זה. יש בן אדם מטרות מסוימות, משיג אותם. חוקית, כן, חוקית, לא. אין שום מטרה בחיים, שאם בן אדם יהיה בטוח שהוא לא ישיג אותה, שימשיך לנסות להשיג אותה. אין שום מטרה בחיים, שאם בן אדם יהיה בטוח ב-100% שהוא לא הולך להשיג אותה, שימשיך לנסות להשיג אותה. שום מטרה לא מספיק ראויה, שתגיד טוב, גם אם אני בטוח שאני לא אקבל משכורת, אני אמשיך לעבוד בשביל המשכורת. תגיד שבן אדם הולך לעבוד, אני אומר, למה אתה עובד? אתה אוהב את העבודה? לא. אז למה אתה עובד בשביל המשכורת? אם לא יתנו לך משכורת, אתה עובד רק בשביל המשכורת? רק בשביל המשכורת. ואם ידעו לך משכורת, לא תעבוד? לא תעבוד. אוקיי. ואז אני אומר לו, הנה, בוא נראה לך ב-100% שלא תקבל משכורת. הוא ימשיך לעבוד? לא. לא ימשיך לעבוד. אבל אם בן אדם, אין שום מטרה כזאת בחיים. חוץ ממטרה אחת. שאתה אומר, אני כל כך אוהב את הרעיון שאני עובד למען לקבל משכורת, שרק אני שלא לקבל משכורת, אני בכל זאת רוצה להמשיך לעבוד. אני בעצם מדבר איתך פה על, על אידיאל שבו אתה כל כך רוצה דבר, אתה כל כך רוצה את האמת, עד כדי כך שכבר לא אכפת לך תועל את עצמך, בכלל. תבין, חלק מהמטרה זה להגיע לזה. כאילו, התכלית הסופית זה להגיע למצב כזה. שאתה באמת מסוגל להגיד למען האמת לא אכפת לי אם טוב לי או רע לי. אתה כאילו יוצא מעל הטוב והרע. יש בליקוטי מורן, שאומר, אתה פושקין צהוב לעם, שבת תנין ובלה את התפילה. שהוא אומר שהיה בן אדם שהתפלל, התפלל, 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 ולא, וכמעט הצליח להתפלל או משהו, ופתאום היה תנין שבא ולקח את התפילות שלו, בלה אותן. רבי נחמן אומר, מה זה פושקין צהוב לעם? למה התנין בלה את התפילה? הוא אומר, זה היצר הרע שמסית את האדם להתפלל לתועל את עצמו. הוא אומר לו, תלמד, תלמד, אבל תוודא שזה נותן לך תועלת, לעצמך. ואז זה בלה לו את כל התפילות. כאילו, אז התפילות שלו הצליחו להתקבל, כי הוא לא באמת התפלל לשם שמיים. אז מה שכתוב, הוא לקח את הסל שלו והוא הניח אותו ברקיע או משהו כזה. רבי נחמן אומר, שיתפלל לא למען תועלת עצמו. אמר, אני מתפלל לשם שמיים. זה נקרא לשם שמיים. עכשיו אני אומר, אני מתפלל בשביל התפילה. מה זאת אומרת? הכוונה היא, שהוא אומר, אני רוצה להבין, ואני אמשיך לדפוק על הדלת, עד שיפתחו לי. ואם אני אמות ליד הדלת, שאני אעשה ככה ואני אמות תוך כדי שאני דופק על הדלת, אני אמשיך לדפוק על הדלת. בתנ"ך מסופר על אחד שקראו לו משה, אבי האומה. משה רצה להיכנס לארץ, נכון? התפלל והתחנן והתחנן. ואלוהים אמר לו, אל תוסף לדבר אליי, נכון? נכון. מה עשה? אמר, טוב, בסדר, עזוב, אני כבר עייף, אני כבר כל כך הרבה התפעדתי, כבר כואב לי הראש. מה אתה אומר לי, לא להתפלל אליך? אוקיי, עזוב, הנה, אלוהים אמר לי לא להתפלל אליך, מה, אני יכול להמשיך להתפלל? אוקיי. אז אלוהים אמר לו, לא המשכת להתפלל, נכון? בסדר, תשאר בחוץ. אבל אם הוא באמת היה רוצה את ה... להיכנס לארץ, הוא היה אומר, מה אכפת לי? אני ממשיך להתפלל. ואם לא מתאים לך, אז תמחה אותי בספריך, לצורך העניין. למה להמשיך להתפלל? רבי נחמן אמרתי, אני כל השיחה הזאת מנסה לחזק אצלך את השכל שמדבר על להתאמץ גם אם אין תועלת. לא על השכל שאומר תתאמץ כי יש תועלת,
צריך לשמור, תתאמץ גם אם אין תועלת. אוקיי? בסופו של דבר, המאמץ היחידי להבין את המציאות שיעבוד לך, הוא רק המאמץ שתתאמץ בלי לרצות תועלת. עכשיו טוב טוב. המאמץ היחידי שתתאמץ ושיעזור לך להבין את המציאות, הוא המאמץ שתתאמץ בלי לרצות להשיג תועלת. כי אם אתה מנסה להבין את המציאות וכל הזמן אתה בודק איזה תועלת תצא לך מזה, אתה לא מצליח להבין את המציאות כי אתה כל הזמן חושב על התועלת שלך. אז האמת מסתתרת ממך כי אתה לא מצליח לראות את האמת. כי אתה כל הזמן באינטרס. אם נאמר, ואני אומר, אני לא מתקדם, אני לא מתנגיד, לא מתקדם, אני, מה יצא לי מזה? לא מתקדם, לא פה, לא שם. אומרים לו, אתה יודע למה אתה לא מתקדם? אפשר להגיד לו פה לך שאתה מתקדם. אפשר להגיד לו, אתה יודע למה אתה לא מתקדם? בדיוק בגלל הגישה שלך. שאתה כל הזמן בודק מה יצא לך מזה. אם רוצים להבין את המציאות, אז מנסים להבין אותה, בלי קשר למה יצא לי מזה. הכוונת הלב לא ראויה. אז איפה אין ביקורת עצמית? לא, הביקורת עצמית זה אם הבנתי או לא הבנתי. לא כמה... לא, אתה לא פעם. יש מטרה. הלאה. אתה צריך להגיד, זאת המטרה שלי? מה אני יכול לעשות במקסימום כדי להבין אותה? עוד פעם, יש בן אדם שאומר, תראה, אני כבר כל כך הרבה זמן מנסה להבין ולא מבין. מה אני יכול לעשות עוד כדי להבין? זה בסדר. יש בן אדם שאומר, אני כל כך הרבה מנסה להבין ולא מבין. טוב, תקשיב, מה יצא לי מזה? אתה יודע למה אתה לא מבין? ואתה יודע למה אתה כבר 20 שנה מנסה להבין ולא מבין? בדיוק בגלל מה שאמרת עכשיו. כי אתה לא באמת מנסה להבין, אתה בודק את האינטרס שלך כל הזמן. אם אני אומר, תראה, אני כבר 20 שנה מנסה להבין ולא מבין, מה אני יכול לעשות עוד? מה אני יכול, אני כבר דופק על הדלת חזק, לא פותחים לי. איך אני יכול לפתוח, איך אני יכול לדפוק יותר חזק, יש לך פטיש יותר חזק? אוקיי, בוא נביא לך פטיש יותר חזק. אבל אם אני אומר, תראה, אני כבר דופק על הדלת כבר שבוע, לא פותחים לי. אני רוצה לחזור הביתה, אני תודה למה אתה, אני תודה למה לא פותחים לך. כי אתה לא באמת רוצה להיכנס, כי את עובדה שלא פותחים לך, אתה אומר, אתה רוצה לחזור הביתה. תקשיב, אתה, תקבל, או כל בן אדם, תקבל תשובה. לא תקבל תשובה, אתה מקבל תשובה לפי רמת האמת שבה אתה שואל את השאלה. עכשיו, אתה תקבל את התשובה הכי אמיתית בעולם, כשתשאל שאלה בלב שלך, כשתשאל שאלה שהיא תהיה במקום אמיתי לגמרי, שאתה באמת רוצה לדעת את האמת ואין לך שום אינטרס. כשתשאל ומה אתה צריך לשאול, איזה שאלה, לשאול מה האמת. מה האמת? סתם שאלה כלית, מה האמת? ולשאול את השאלה הזאת מתוך רצון אמיתי ב-100% שאתה באמת רוצה לדעת מה האמת ולא אכפת לך מה תהיה התשובה. ולא אכפת לך שום אינטרס שלך, ואתה לא מפחד משום דבר, שום אינטרס שום דבר. מה האמת? רוצה לדעת מה האמת ולא מעניין אותי כלום, שום דבר לא מעניין אותי. עכשיו, כשתשאל את השאלה הזאת פעם אחת ברצינות, תקבל את התשובה האמיתית ותסיים את החיפוש. אם תשאל באמת מה האמת, תדע מה האמת, וזהו, ואתה יודע כבר מה האמת, זה לך שום שאלה, אתה יודע מה האמת. אלא מה, למה בן אדם יכול לשאול בבוקר על ערב, מה האמת, מה האמת, מה האמת, מה האמת, ולא לראות את האמת? כולם באמת שואל מה האמת, הוא שואל מה האמת, אבל אומר רגע, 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 אבל אני אבל רוצה שזה יצא ככה, אני רוצה שזה יצא ככה, אבל רק שזה לא יצא לי ככה, אבל רק שלא יקרה ככה, רק ש... זאת אומרת, הוא יכול... ואז הוא אומר, תקשיב, אני כבר הרבה זמן מנסה לעשות את זה וזה לא מצליח לי. זה לא נכון. זה בדיוק מה שסיפרתי לך, לא שהתקשר אליי. נכון? אותו דבר. הוא אומר שהוא עשה את מה שאמרתי לו וזה לא עבד לו. אמרתי לו, באמת, מה אמרתי לך לעשות וזה לא עבד? אבל הטיפש הזה מתקשר שאני אתן לו ייעוץ עוד פעם, צורך העניין. כי אם זה לא עבד לך, אז למה אתה מתקשר אליי? אחרי, אמרתי לך, איסמה, וזה לא עבד, בשביל מה אתה מנסה שאני אתמזלך עוד פעם? בכל מקרה, אמרתי לו, מה אמרתי לך ועשית ולא עבד? אז הוא אומר לי, אמרת לי לעשות ככה וככה, ניסיתי לעשות את זה, הוא היה לו איזה משהו עושה. אמרתי לו, אם תעשה ככה זה ייפטר. אז הוא אומר, ניסיתי לעשות את זה, ולא הצלחתי, וזה לא פתר לי את הבא. אמרתי לו, כי לא כן עשית וזה לא עבד לך. לא הצלח, לא עשית את מה שאמרתי לך, ולכן זה לא עבד לך. זאת אומרת, בן אדם אומר, אבל אני כבר המון זמן מנסה להבין ולא מצליח. אבל האם אתה באמת מנסה להבין מתוך מקום אמיתי, או שאתה מנסה להבין כבר מתוך אינטרסים? עכשיו, המצבים האלה, הם מראים לך, לצורך העניין, למה אתה לא מבין? למה אתה לא מבין? כי בלב שלך,
אתה כל הזמן מפחד מה תהיה התשובה. אז איך אתה יכול לבוא למציאות? תגלי לי מה האמת, אבל בבקשה שזה יהיה משהו כזה וכזה. עכשיו, יש בליקוטי מוהר"ן את הנושא שנקרא אנוס רחמנא פטרי, חשק, חושק ונחשק. ורבי נחמן דיבר המון, המון הוא דיבר, שבן אדם, הוא אומר ככה, כשבן אדם מתקרב לשם יתברך, אזי הדרך הוא שמראים לו את הרחקות. אם בן אדם רוצה להתקרב לאלוהים, מה שקורה שיראו לך שאתה מתרחק. וכמה שאתה מנסה להתקרב יותר, יראו לך שאתה מתרחק יותר. זה דרך. והוא אומר שיש אנשים שהם ימים ושנים מתפללים, והם חושבים שהתפילה שלהם לא עושה פרי ולא נותנת כלום ולא שום דבר. לא עוזר להם כלום. והוא אומר, ואף על פי כן צריך להמשיך. הוא אומר, יש חשק, חושב, עכשיו עוד פעם, להמשיך עם שכל. לא להמשיך טוב, אז אני אמשיך עוד פעם. לא, בוא תנסה לבדוק, אתה יכול לעשות יותר טוב. אבל לא תגיד אם לא הצלחתי, אני מפסיק. אתה מבין את הכוונה? לא, כי מה ההבדל? היהודים 3,000 שנה מחכים למשיח, ולא הגיע. עכשיו, אז מה, צריכים להמשיך להתפלל? צריכים לנסות לחשוב מחדש, מה, לברר את המטרה, לבדוק מה הדרך שאני מנסה להגיע אליה, מה האמת, לבדוק. מה שאני בא להגיד, אם אתה מנסה להשיג מטרה ואתה לא מצליח, אז תמשיך לנסות להשיג אותה, אבל תבדוק. האם אני בטוח שזאת המטרה שלי? מה בדיוק המטרה שלי? מה באמת אני רוצה להשיג? איך אני יכול להשיג את מה שאני רוצה להשיג בדרך יותר טוב? אז זה כן. אבל להגיד טוב, אם אני לא מצליח להשיג ולא הולך אחרי המטרה שלי, זה נקרא לשקר לבגוד בעצמך לצורך העניין. כי אם יש דבר שאתה הכי רוצה אותו ואתה פתאום אומר טוב, לא רוצה אותו, ואת מי רימית? אני לא מצליח אז אני לא רוצה אותו, את מי רימית? את עצמך לצורך העניין, אוקיי? עכשיו, רבי נחמן מדבר על החשק חושק ונחשק, הוא אומר שיש נחשק מהנחשק, עד הנחשק העליון שהוא מבחינה עד קמץ, שהוא קמוץ וסתום, ואתה צריך שיהיה לך חשק אינסופי כדי לקבל אותו. והוא אומר, יש אנוס רחמנא פטרי, שאם בן אדם רצה לעשות מצווה ולא עשה, מעלה עליו כאילו עשה. הוא אומר, אבל זה טוב רק אם אתה רוצה לצאת ידי חובה. אבל אם אתה אומר, לא, אני לא רוצה שבשם יגידו לי, טוב, טוב, בסדר, קיבלת פטור. לא, אני רוצה לעשות את המצווה, מה אכפת לי בכלל אם אני כאילו עשיתי אותה? אני רוצה את המצווה עצמה. אני לא רוצה עוד גבורה. אני רוצה לנצח. תמיד אומר, אני רוצה לצאת שלא יגידו שהפסדתי. אוקיי, תקשיב, עשית את המקסימום, ניתן לך, אל תדאג, עוד גבורה. לא תצא מפסידה. אני אומר, לא, אני לא רוצה את זה, לא אכפת לי, אני רוצה לנצח את הבן אדם. רבי נחמן אומר, אם אתה באמת רוצה את המצווה עצמה, אתה תשיג אותה בכל מקרה. אין אפשרות בעולם שלא תשיג אותה. אם אתה באמת רוצה אותה, אתה תשיג אותה. שלנו שאין לך מספיק כוחות למה שאתה רוצה להשיג. מה האמת האמיתית? שאין לך מספיק כוחות? לא אתה אפשר נשאר. הוא מרגיש שאין לך. אתה מבין איך מתחילים שקרים. אתה מבין איך מתחילים שקרים? אין לך מספיק כוחות. אמר האיש שמודע לכל כוחותיו. ומשתמש במה תום, ואמר טוב, אני מציתי, הטוב אין לי יותר כוחות. אם אדם בטוח שאין לו כוחות, אז הוא לא מחפש יותר, אז זה גם נקרא שהוא הגיע לסוף המטרה. תראה, המרוץ מסתיים ברגע שנתת 100% בעצמך, וזהו. עוד פעם, אתה מגיע למטרה, לא כשהגעת אליה, אלא כשנתת 100% למענה. זאת אומרת, אם נגיד לדוגמה, אתה תגיד, אתה אומר, אני רוצה להבין את המציאות. להיות בטוח 100% להבין אותה. ואתה תיתן מעצמך 98%. ואתה תגיע לאיזו הבנה מאוד גדולה, ואתה תהיה בטוח, ואתה תחשוב שאתה בטוח שזאת האמת, בלב שלך יהיה ספק. רגע, זאת באמת האמת? למה יהיה ספק? כי בתת מודע אתה יודע ששני אחוז שאתה עוד לא נתן. זאת אומרת, אולי אני רק אתן אותם, נגלה משהו חדש. לעומת זאת, אם בן אדם נותן 100% שלו, אומר, אני רוצה להבין ב-100% מה האמת לגבי משהו, ונותן את 100% שלו, לא משנה מה קרה אחר כך, משהו יגיע, ובחינתו זה אבסולוטי. אבסולוטי, טוטלי, זהו. אם בן אדם, מול עצמו, מרגיש ב-100%
שהוא נתן את ה-100% שלו, שהוא סגור על זה ב-100%, הוא אומר, אני ב-100% עד ה-100% שלי. מה זאת אומרת, 100%? הכוונה היא שאין אפילו אפשרות בעולם, שאפילו בעתיד, שאני יכול להתאמץ יותר. לא, אני עשיתי את ה-100% שלי היום, בעוד שנה אני אעשה עוד פעם. לא, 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 לא. טוב, אז מה, ואולי יותר, ואם אולי אתה יכול עוד שנה להביא משהו חדש. אם אדם מגיע למצב, שהוא אומר, אני נתתי את ה-100% שלי, בטוח בזה ב-100%, ואין אפילו אפשרות תיאורטית בעולם, שאפילו בגלגול אחר, שאני אבין יותר טוב, לא משנה מה הוא הבין בסוף, מבחינתו הוא הגיע לאמת המוחלטת. למה? כי מבחינתו זה המוחלטת, כי אם נתת 100% וזה מה שגילית, אז זה המוחלט, אין מעבר לזה. אבל, זאת אומרת שעצם הסיום של החיפוש תלוי בכך שנתת את 100% שלך. אם בן אדם נגיד נתן 100%, לשאול את עצמו מה משמעות החיים דוגמה, ולא מצא תשובה, אז מבחינתו הוא בטוח ב-100% שאין תשובה. מה זה אומר פרקטית? זה אומר שהוא מפסיק לחפש, ואז השאלה מה משמעות החיים לא מתעוררת אצלו יותר. עוד פעם, הוא חיפש ב-100%, הוא נתן מעצמו 100%, להבין את השאלה מה משמעות החיים. בוא נניח שהוא הגיע למסקנה שאין משמעות לחיים, או שיש משמעות לחיים, או שהוא לא יודע מה משמעות החיים, לא משנה במסקנה, הוא באותו גם מפסיק לחפש, ומבחינתו מה שהוא מצא, כשהוא נתן 100%, זאת התשובה המוחלטת, אין מעבר לזה, זהו. והוא לא מחפש יותר במשמעות החיים, אין מה לחפש, כי הוא אומר שנתתי את 100%, זה מה שגיליתי, אין מה לחפש יותר. אבל אם הוא לא נתן את 100% מול עצמו, מול עצמו, בתחושה שלו, באמת לא יכולתי יותר, באמת זהו, זה המקסימום שאני יכול, אין אפשרות יותר. אם הוא לא נתן את 100%, הוא תמיד יגיד, רגע, אולי היה עוד משהו, אולי הייתי עושה עוד 3 פעמים ככה, לדלת הייתה נפתחת, אולי היה משהו תשובה אחרת. מה שאני בא להגיד, שסיום החיפוש הוא תלוי בנתינת 100%. כאילו, אם לא תיתן את 100%, אתה בכל מקרה לא יכול לסיים את החיפוש. כי אם יפתחו לך את הדלת, נגיד דפקת, פתחו לך את הדלת, אבל אם אתה מרגיש שלא נתת את 100% שלך, לא משנה מה פתחו לך את הדלת, אתה אומר, רגע, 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 רגע. אולי, יש לי עוד כוח רגע, אולי יש בתוך החדר הזה עוד דלת נוספת, שצריך ללחוץ עליה עוד פעמים כאלה ששם יפתחו לי את הדלת. תבין את הבנה? החיפוש מסתיים ב-100% רק כשאתה מרגיש בלב שלם שנתת 100% שלך. 100% forever, זאת אומרת שאתה לא מנסה יותר עד המוות שלך, עד הגלגול הבא, אתה לא מנסה יותר להבין את השאלה הזאת. אפילו לא כחוט השערה, כלום. ההבחנה בין זה להדחקה שעשיתי. לא הבנתי. מה שאני בא להעביר לך במסר, שהמטרה היא, אני אומר, תראה, האמת האמיתית היא שאם אתה תגלה את האמת, לא משנה אם נתת 100%, 20%, 30%, אם תגלה באמת את האמת, כבר סיימת את החיפוש. אבל תראה, מהיבט מסוים, אם היית יודע את האמת האמיתית, שלצורך העניין, זה אומר שאני בדימוי, אני אגיד לך בדימוי, לדעת את האמת האמיתית פירושו שהמושג אמת ושקר מתפרקים לך. אז במילה לא היה יותר אפשרות לחפש. אין אפשרות לחפש כי האמת והשקר נתבטלו. אבל, אז מהיבט מסוים, אם תדע את האמת האמיתית, אתה לא צריך לחפש. לא משנה כמה התאמצת. זאת אומרת, אם התאמצת 10%, במקרה גילית את האמת האמיתית, במקרה, למה שזה יקרה של אחר, במקרה גילית את האמת האמיתית, אוקיי, אז אתה סיימת את החיפוש. אבל באמת אחר אני אומר לך, שדרך שלך להיות בטוח שמה שגילית זה באמת האמת, זה האמת שלך, כי בסופו של דבר האמת היא שלך, לא שלי, אתה צריך להיות בטוח שזה נכון. לא אלוהים, מה הוא אמר, מה אתה חושב. בסוף, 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 אתה צריך להיות בטוח שזה נכון. ק
כן, אלוהים אמר לי, אבל לא בטוח שזה נכון. צריך להניח בטוח שזה נכון. כדי להיות בטוח שזה נכון, אתה צריך להיות בטוח מול עצמך שנתת את 100% שלך. כי אפילו אם תגלה, לא משנה מה תגלה, אם אתה לא חווה שנתת את 100%, אתה תמיד תגיד, אולי יש עוד משהו שלא גיליתי. אתה מבין? מה אתה מבין? שיש היבט שבכל מקרה, שחלק חלק מסיום החיפוש או חלק מהבנת האמת זה שאתה מרגיש על עצמך שנתת את כל מה שאתה יכול. אבל אם נתת את כל מה, אם אתה תרגיש באמת שנתת כל מה שאתה יכול, אז אפילו אם תבין משהו, עדיין יהיה ספק בלבך, אולי הייתי עושה יותר, הייתי מבין יותר. ומה ההפך שלו? אם תיתן את 100% שלך, ונגיד לא השגת כלום אפילו. אוקיי. אז השגת. השגת. מה השגת? שאתה לא מחפש יותר. אתה הבנת את זה? תסביר את זה. תסביר את זה עוד פעם. זאת אומרת, שתי מצבים. מצב אחד, שנגיד גילית אור גדול. עשת חיפוש וגילית אור גדול, נגיד. ואתה לא מיצית את הכוחות שלך בחיפוש. אז עדיין יכול שתרגיש במקך, אולי אם הייתי עושה יותר, מאמץ יותר, אני אגלה אולי אור אחר. או משהו אחר, לא דרך אחר, משהו אחר. משהו אחר. זה מצד אחד. אז לפי ההיבט הזה, זה כאילו בכל מקרה, כדי באמת למצוא את האמת שלך, אתה בכל מקרה צריך לתת את כל הכוחות. האמת שלך היא האמת הכי חזקה בסוף. כן. היא שלך. נכון. האמת הסובייקטיבית היא הכי אובייקטיבית, כי אתה בטוח בה. נכון. אבל זה רק שאתה באמת בטוח בה. אוקיי, ומצד שני לעומת זאת. מצד שני לעומת זה, אם נגיד נתת את כל הכוחות שלך, אפילו לא מצאת כלום. לא משנה מה קרה בכלל. אפילו לא משנה מה קרה, אפילו חזרת לנקודת מוצא, לא משנה. אז זה מבחינתך, זה האמת. אתה לא מצפה למשהו אחר. אתה לא יכול לצפות אפילו משהו אחר. אתה אומר, נתתי את 100% שלי ולא הצלחתי. הרבי המת הוא חי. אבל למשל של... ומה זה נקרא לתת את 100%? זה אומר שאתה מבין שאפילו בעתיד לא תוכל לתת יותר. כי כל בן אדם אומר, אני נתתי את 100% שלי להיום. אבל תגיד לי, יכול להיות שבעוד 3 שנים יהיה לך עוד כוח קצת. אז עוד לא נתת את 100%. זאת אומרת, אתה צריך להגיע למצב שאפילו תיאורטית אתה לא יכול לדמיין שאתה יכול להתאמץ יותר. אפילו לא בעתיד. אפילו לא ביקום מקביל. זאת אומרת, אפילו אם הייתי הופך להיות אלוהים, לא הייתי יכול להבין יותר. כי אם דוגמה, בן אדם אומר, נתתי את 100% שלי, 100% נתתי, אבל אם רק יכול להיות, אם רק הייתי יודע את שפת הציפורים, אולי הייתי מבין משהו חדש. אז אתה עוד לא בטוח ב-100% שהבנת. ואתה אומר, נתתי את 100% שלי, אבל אם רק הייתי מדבר עם אלוהים 3 שעות פגישה, יכול להיות שהייתי מבין משהו נוסף. עוד לא הבנת. נתתי את 100% שלי, אבל אם רק... אולי הייתי מבין יותר טוב, עוד נתת את 100% שלך. לתת את 100% פירושו, זאת אומרת, נתת את 100% שגם אלוהים לא יכול לחלש לי שום דבר, שגם אם אני אדע, גם אם אני אדבר עם קירות, הם לא יכולים לחלש לי שום דבר. שאתה בטוח בזה ב-100%. זאת אומרת, אני בטוח ב-100% שזה ככה, ושום דבר בעולם כולו, לא יכול לשנות שום דבר בעולם, לא יכול, לא כרגע, אין לי אפשרות בעולם כלשהי שאני אבין אחרת. תבין את הכוונה? יש מה נגיד שאומר, הבנתי ב-100%, אבל יכול להיות שאם הייתי מת, והייתי יוצא מהגוף שלי, והייתי מדבר עם מישהו, אולי הייתי פתאום מקבל פרספקטיבה אחרת על החיים. אז עוד לא הבנת ב-100%. זאת אומרת, נגיד מישהו שאל אותו, אם תמות, אתה חושב שאתה תבין את החיים יותר טוב? אתה חושב שיכול להתחדש לך משהו על החיים? אם הוא אומר לך כן, אז הוא לא יבין ב-100% את החיים.
להבין ב-100% במקום שאתה כל כך אמיתי עם עצמך, שאתה שואל שאלה, ואז אתה במקרה מקבל את התשובה הנכונה, וזאת האמת וזהו. למרות שמה האמת האמיתית? כשאתה שואל מה האמת, בסוף אתה לא מקבל תשובה, זאת האמת. כשאתה שואל מה האמת, קורה לך משהו מסוים, רק כשאתה חוזר לפה, אתה זוכר שכששאלת, קרה לך משהו מסוים. זה לא שאתה שואל שאלה מה האמת, זאת התשובה. מי אמר, אולי תשובה אחרת. כשאתה שואל באמת מה האמת, קורה לך איזה משהו מסוים, שאחר כך אתה חוזר, איכשהו, ואז אתה כבר יודע שכשאתה שאלת מה האמת, זאת הייתה התשובה. קוראים לזה תשובה, כי זה לא באמת תשובה, זה משהו אחר בכלל. תמיד, זה לא שכשאתה שואל מה האמת, הנה, קיבלתי תשובה, זה משהו אחר. היה את העבד שמרד במלך. אמרו לו, למה אתה מורד במלך? אמר, אבל אני לא עבד, אני רוצה לקבל יחס כאילו אני הבן של המלך. אמרו לו, אתה לא הבן של המלך, אתה עבד, ועכשיו בגלל שמרדת במלך, תצא להורג. אבל היה את הבן של המלך, שראו שמרוב שהוא אהב את המלך, את אבא שלו, הוא הלך ועשה את הפעולות של העבד. אתה זוכר את זה? הבן מלך שעושה מעשה עבד והוא משליך את עצמו ברפש ותית בגלל שהוא אוהב את אביו יותר מהעבד, הוא מתאמץ יותר מהעבד. אז המלך אומר, תראה, הוא כל כך אוהב אותי, הוא מתאמץ למעני יותר מהעבד, אני אגלה לו הכל. רבי נחמן אומר, יש מה שבמשה בחייו, יש ככה, יש דבר שנקרא משה בחייו, משה במותו. רבי נחמן אומר, יש דברים שגם משה בחייו לא הבין. מה הוא לא הבין? משה לא הבין בכל מקרה, אבל בדימוי זה נקרא משה בחייו, משה במותו. מה משה לא הבין? מה משה אמר? הודי אין לי נעדר אחיך, נכון? מפני מה צדיק ורע לו רשע וטוב לו? נכון? עכשיו, מה זה מפני מה צדיק ורע לו רשע וטוב לו? זה הפכים. צדיק, רע לו, רשע, טוב לו. רגע, דבר ביפוחו, לא מבין. יש או אין? יש צדיק? לא מבין. ומה אלוהים אמר? לא שתוק, כך עלה במחשבה לפני, אין לך תשובה, לא תקבל תשובה. רבי נחמן אומר שהבן מלך שמוותר על זה שהוא בן מלך והולך ועושה מעשה עבד ומשליך את עצמו ברפש ותית, הוא זוכה לגלות גם את מה שמשה בחייו לא גילה. הוא זוכה לגלות, הוא זוכה בחייו לגלות את מה שמשה בחייו לא גילה. זאת אומרת, מה זה נקרא משה בחייו? הוא אומר, משה זה השכל. יש משה בחייו, משה במותו. יש דברים שמשה בחייו לא יכול לגלות. השכל שלך לא יכול לגלות את זה, זה תשובה שהיא לא הגיונית.